שלום כולם, כאן בועז פיילר, אני אסטרולוג התפתחותי וזה המסר האסטרולוגי השבועי לשבוע שבין ה-20 ל-27, 2019. כאן אני מדבר על מה שקורה במרומים ומשפיע על כולנו בני כל המזלות. לפני שאני מתחיל היום את התחזית, אני רוצה להזכיר לכולן ולכולם שנפתחות קבוצות גם למתקדמים, גם למתחילים, ואם אתם רוצים ללמוד איתי באופן אישי או דרך המחשב או באופן פרונטלי, פנים אל פנים, זה הזמן ליצור איתי קשר, יש פרטים בסוף הסרטון. אז איזה סוג של שבוע בא אלינו הפעם? איך היה הליקוי האחרון? האם הרגשתם אותו? איך הוא שינה אתכם? מה קרה בחיים שלכם? חשתם את הדרמה? ומה באמת מגיע אלינו השבוע? השבוע הקרוב הוא שבוע עם הרבה מאוד אנרגיות חיוביות, הרבה מאוד יצירתיות והרבה מאוד יכולת, פוטנציאל להגשמה. חשוב שממש עד סוף השבוע נמשיך ונחתור אל עבר מטרותינו, שכן יכולת ההגשמה רבה בשבוע הזה. והשמיים יכולים מאוד לסייע לנו אם אנחנו נוטעים את הגרעין, אם אנחנו נותנים את המאמץ האישי. איפה כן יש רגישות השבוע? במערכות יחסים ארוכות טווח, קודם כל עם בני ובנות הזוג, ושנית גם עם פרטנרים עסקיים או פרטנרים ארוכי טווח, גם חברויות מאוד ארוכות שנים. צריך יותר לשים לב בכלל במקומות שאנחנו נאמנים להם הרבה זמן. לא להיות אגרסיביים מדי, לא להיות עצבניות, לא להיות ריאקטיביות, ולנסות לשים לב לתהליכי ההתבדלות שקורים השבוע. יש המון פיצולים בזמן האחרון, יש המון אינדיבידואציה. אנחנו נפרדים לגורמים יותר קטנים כדי להגדיר את עצמנו מחדש. והתהליך הזה לא חייב לקרות תוך כדי הפרדה מוחלטת. הוא תהליך שיכול לקרות קודם כל אצלנו. כל אחת וכל אחד אולי מרגישים כרגע שהם צריכים יותר לשנות, יותר להתקדם, יותר למצוא דרכים שהם טרם ניסו בעבר, ולהיות גמישים. הגמישות הזאת לא אומרת להתקדם כל כך מהר שאנחנו זורקים את מה שהוא בעל ערך בחיים שלנו. אז לשים לב, במיוחד במערכות יחסים שהולכות איתנו כבר הרבה זמן, בין אם הם במובן הזוגי ובין אם הם במובן החברי ובין אם במובן העסקי, השבוע. במיוחד ביום ראשון, ה-21 לחודש, כאשר ונוס, כוכב מערכות היחסים, יעמוד אל מול פלוטו, הטרנספורמטור המשנה, זה שמביא למוות ולידה מחודשת של משהו חדש, ולכן צריך לשים לב גם לא להיות דרמטיים, ציניים או נקמניים, עם האנשים שאנחנו אוהבים. בכלל, יום ראשון הזה יכול להביא להגזמות מכל סוג, וצניעות ושיקול דעת ילכו רחוק, כפי שנאמר בלעז. זה יום מאוד מיוחד היום ראשון הזה, כי גם השמש נצמדת אל מרקורי, מרקורי יהיה בקזין, נצמידות תחתונה. זה יום שטוב לתכנן בו איך אנחנו רוצים שהכסף שלנו, ההכנסה שלנו, העסקים שלנו, היומיום שלנו ברמה הכי פרקטית וארצית ייראו בשלושת החודשים הקרובים. העתיקים היו מקדישים את הזמן הזה להתכווננות בנושאים האלו. אם אתם שכחניים ביום הזה, אם אתם קצת ליטרגיים, לא לקרוס על עצמכם, הערב הוא מצוין דווקא לשהות בו עם אהובים ואהובות, חברים וחברות. יום שני, ה-22 לחודש, עוד יום מעולה במרומים, יום של תקשורת יותר חלקה, גם בין המינים וגם בין אנשים באופן כללי. מקרר שקט, אני מצלם. אבל לעומת זאת, יום רביעי, ה-24 לחודש, הוא יום מאוד רגיש, צריך מאוד לשים לב. יש לנו טיסקוור גדול בשמיים, בין ונוס ומרקורי והשמש מצד אחד, לשבתאי, פלוטו מהצד השני, כשהירח עושה להם 90 מעלות. זה יום שהאגרסיות שלנו, הכאבים שלנו, הצורך שלנו להוכיח את עצמנו לאחרים בסביבה, האגו שלנו, איך כל הדברים האלה יכולים להיות מוגברים ולהעביר אותנו על דעתנו הטובה. אין מה לעשות, בסוף השבוע חמישי עדיין צריך לדחוף קדימה. זה יום הרבה יותר טוב
במרומים, אבל זה יום שבו אין הרבה סבלנות. לעומת זאת, התקשורת היא מצוינת כשמרקורי צמוד לוונוס, בין יום רביעי ליום חמישי, בשני הימים האלה. אין הרבה סבלנות אבל, אין הרבה סבלנות, ואתם זוכרים מה אמרתי על להתקדם מהר מדי קדימה ולאבד את משהו בעל ערך בחיים ונמצא שם רק כדי להתקדם. אז לא לזלזל במה שכבר יש לנו ובמי שכבר יש לנו בחיים בזמן הזה, ולהיות סובלניים. לפעמים אנשים לא מתקדמים מהר כמוכם. אנחנו יכולים להיות מאוד נחרצים בפוקוס שלנו על המטרות שלנו, קצת לדרוך על אחרים אם אנחנו לא נזהרים. עדיין הירח בשור זה יום מעולה להגשמה, גם ה-26, מי שעמל בערב שבת יוכל בשבת, מה שנקרא. 26 לחודש, יום שישי, בוקר עם המון מזל, במיוחד בדברים שקשורים לכסף, עבודה, סיפוק, קריירה, כל מיני דברים כאלה. בבוקר המוקדם אבל, לשים לב לא להיות אגרסיביים אחד כלפי השני. וביום שבת, ונוס תעבור למזל אריה, מאוד מאוד מאוחר. יום שבת בתאומים, דווקא נראה יופי של יום, אין לי הערות מיוחדות עליו, יום שטוב להיות בו בחברה של אנשים אחרים, ולנסות ליהנות כמה שיותר. תודה שצפיתם, תודה שאתם משתפים ומשתפות, ותודה שאתם מגיבים ומגיבות. ונראה אתכם בעוד שבוע, בלי נדרה, שיהיה לנו יופי של שבוע, תחיו הרבה, תשגשגו, להתראות.